עמית כהן שואל, מה הסיכוי שהאיראנים, תשמע רעיון, לא חשבתי, אני לפחות לא חשבתי עליו, מה הסיכוי שהאיראנים פורצים לגרעין עכשיו, בעידן הזה, בזמן שהם מעסיקים אותנו באמצעות הפרוקסים שלהם? בהחלט יכול לקרות הדבר הזה, ואני אגיד לך למה. בזמנו כשדיברנו על המתקפה המשולבת, כשהאמריקאים לא נמצאים בחלק הזה של העולם, זה היה התוכנית האיראנית, אבל זה תוכנן להיות אחרי שאיראן יש לה נשק גרעיני, כדי לוודא שראש התמנון יש לו חסינות מפני התקפה. אוקיי, רק שים לב, עמית בא ועמית מעלה רעיון, מוטי, עמית מעלה רעיון שעכשיו הם ינצלו את הבלגן ואת המומה. לשם אני הולך. חמאס, למרות שההתחמשות שלהם והאימון שלהם וכל התוכנית הייתה איראנית, הם פתחו במלחמה שלא על דעת האיראנים. התזמון לא היה על דעת האיראנים. ולמה הם עשו את זה בשמיני עצרת? מה גרם להם לעשות את זה אז? למה לא עשו את זה שבוע קודם בראשון של סוכות, שהמצב היה די דומה? למה לא עשו את זה בראש השנה, שבועיים קודם, שזה היה גם כן מצב די דומה? שאלת את עצמך? כן, שאלתי, יש לי, אבל בוא נשמע את תשובתך. התשובה היא מאוד פשוטה. באותו יום, בשמיני עצרת בבוקר, היו להם שתי מטרות מאוד מאוד אטרקטיביות שלא היו בשום בוקר אחר, וזה שתי מסיבות השטח שהיו שם, מסיבות הטבע. זה מה שגרם להם לתזמן את האירוע הנורא והיום הזה לאותו בוקר. זה הדבר השונה, כי כזו הזדמנות של אלפי בני נוער שמגיעים ורוקדים לילה שלם ומתעייפים לקראת בוקר, הם הטרף הכי קל שיכול להיות לחיות הללו, ולכן הם תכננו את הדבר הזה, או הם תזמנו את הדבר הזה לאותו בוקר. אוקיי. למרות שיכול לעשות את זה בכל יום אחר, לא עשו, כי האיראנים לא נתנו להם, האיראנים אמרו חכים. מוטי, בוא נעבור לאיראנים ולחיזבאללה, כולנו עסוקים בשאלה, כן, לא, תפרוץ הרעה גם בצפון, ודומני ששר הביטחון הלילה, לפנות בוקר, קיבל החלטה, הוא פינה את כל היישובים, נדמה לי 18 או 28, אני לא זוכר את המספר, אבל מספר ענק, כל הקו של הצפון שקרוב לגבול הוא פינה, כי מתכוננים כנראה למלחמה. לא, רוצים לקחת מחיזבאללה את היכולת לעשות את מה שחמאס עשו. זה הסיפור. הפינוי זה לא בגלל שתמרון צבאי יעבור דרך הקיבוץ. אוקיי. אין תסריט כזה. אז עכשיו, היות והדרומים, מבחינת הראש של האיראנים, הפרוקסי הדרומי כבר עשה את אשר עשה. למה הם לא מכניסים את הפרוקסי הצפוני, כלומר את החיזבאללה, לתוך המערכה? לא, כי מבחינת האיראנים המערכה צריכה להיות כוללת. כוללת המיליציות שלהם בסוריה, כוללת המיליציות בעיראק, כולל המיליציה החות'ית בתימן. המלחמה אמורה הייתה להיות כזאת, ולא סתם, היא הייתה להיות מלחמה בהפתעה. בהפתעה, כשבבת אחת נופלים על ישראל מי יודע כמה אלפי טילים, מדרום, מצפון, ממזרח, זה היה התוכנית הסתנית האיראנית, כפי שפרסמתי באפריל שנה שעברה, כולל אצלכם. זאת אומרת... כלומר, מה שאתה אומר שהחמאס בעצם קלקלו את התוכנית הכוללת לאיראנים? לגמרי, לגמרי. וואו. והכניסו את האמריקאים פנים, והכניסו את האמריקאים לפה. עכשיו, לא רק זה, האיראנים מאוד מאוד נפגעו מכך שמה שעשו אנשי החמאס זה מה שעשו אנשי דאש, לכרות ראשים, לשרוף אנשים, לאנוס בנות. זה מזיק בעולם לעניין הפלסטיני ודרכו לעניין האסלאמי בכלל. ולכן היום גם ארצות הברית, גם בריטניה, גם צרפת, גם גרמניה יחד עם ישראל, לא כל כך בגלל המתקפה עצמה, אלא בגלל העובדה שהיא מזכירה להם את דאש. אוקיי. וזה, במבחינת האיראנים, הם מנסים להתרחק מדאש ככל שאפשר. אל תשכח שהאיראנים קיבלו רשות להכניס מיליציות איראניות
לסוריה ולעיראק כדי להילחם בדאעש, אני מדבר על שנת החל מ-2015-16. תודה מוטי. ולכן הם נתפסו כגוף אנטי דאעש, ועכשיו באים העזתים, כן, החמאס, ונותנים לקואליציה איראן, חמאס, חיזבאללה, תדמית של דאעש. תודה מוטי, אנחנו מצרפים, מוטי, אנחנו מצרפים לדיון את הפרופסור הרב זיני. שלום לך הרב אליהו זיני. שלום וברכה. אני מניח, קודם כל אני ברוך הבא, אני שמח מאוד לראות אותך, לשמוע אותך. אני מניח ששמעת את דברי הדוקטור קדר, אתה רוצה להגיב לדברים, להתייחס? מילה אחת, לא שמעתי את הכל, שמעתי את הסוף. אני רק מתפלא על מומחה גדול כמו דוקטור קדר, שרואה בזה התנהגות של דאעש. לא נכון, זה התנהגות של הערבים 2500 שנה. זה לא מעכשיו, זה תמיד ככה, מוחמד עצמו עשה את זה עם 900 יהודים ביום אחד. אז זה לא חדש. אמנם נכון שהיום זה נראה תחת הכינוי הזה בגלל איך הייתי אומר שהעולם חשב שהוא התקדם וחשב שכל זה מאחוריו, אבל זה קיים וזה לא הפסק. אני פיסמתי מאמר שבו, סליחה? כבוד הרב, לזה בדיוק התכוונתי, שהמעשה של חמאס נתנו לכל האסלאם תדמית של דאעש. תגיד שהם המשיכו לתת לו את המחזה של הערבים תמיד. העולם לא יודע את זה. העולם איננו מודע לזה. אנחנו חייבים, זה תפקידנו. אני פרסמתי לפני כמה ימים מאמר שבו הראיתי איך פלביוס מספר שבלילה אחד הגדוד הערבי ששירת עם אספסיאמוס פתח את הבטן ל-2000 יהודים כדי לבדוק שהם אין זהב בפנים שהיו יהודים רגילים להסתיר כדי להימלט. אז זה בן לילה אחד, זה לא חדש, אנחנו קורבנות של זה כבר שנים. אבל בשביל דבר אחד אחר ביקשתי ארזה להגיד מילה עם ברשותך. ההחלטות של הקבינט של אתמול זה אסון. להכניס את הצבא שלנו לסיכון כדי להתנתק, כדי למסור את חבלי ארץ לאויבים אכזריים ולהביא בחזרה שוב את האום שאנחנו כל כך סבלנו מהם. זה פשע. אם הממשלה תעשה את הדבר הזה, אם ראש הממשלה, שר הביטחון והרמטכ"ל יעשו את הדבר הזה, אני כרב אומר, כל האחריות על כל אדם הנשפך רובצת רק על ראשם, לא על ראש של החמאס, אלא על ראשם. כי אם הולכים לסכן עוד אנשים כדי עוד לוותר ועוד לתת להם המקום, זה פשוט שגרוריה מוסרית שאין כדוגמתה. וזה, והרם חזק, הפרם הרם חזק, וההנהגה היא אפסית, חסרת כל כוח, וזה שגרוריה. הציבור רוצה דווקא לבטא את כוח של הרם, את האחדות של הרם, את הגבורה, את הנקמה לפשע הבלתי נסלח הזה, וההנהגה שוברת את כל זה. זה לא ייתכן, אנחנו צריכים להתקומם. אני כראש ישיבת הסדר, מוסרית, לא רשאי לשלוח אנשים בקו ראשון, כשמחליטים החלטות בלתי מוסריות כאלו, אנטי-לאומיות, אנטי-היסטוריות. הרב, אני לא מבין איפה זיני, אנחנו הגענו. הרב זיני, כן. אתה יכול להציג את אותה החלטה אותה אתה תופק, אני לא תוקף, כן, אני לא יודע על החלטה שהתקבלה כל פעמים שהתפרסמה, מהי החלטה אותה היא התפרסמה, היא פה מולי, היא התפרסמה בערוץ 12 ואני שמה? יכול לקרוא לך כמה זה הוצאת מוסדות הביטחון, פגירה בחמאס והכל. רגע מוטי, אני נותן לך להגיד, אני חייב לעזוב, יש לי פה טלפון מהבי-בי-סי, ברשותכם, יש לי טלפון מהבי-בי-סי, אני ברשותכם. אז הרב זיני, אנחנו מיד ממשיכים איתך. כן, מוטי, אתה רוצה להגיב? כן, אני, יש לי טלפון מהבי-בי-סי, אני ברשותכם עוזב. תגובה קצרה לרב זיני, אין לך זמן. טוב, מוטי, הדוקטור מרדכי קדר, אני מודה לך מאוד מאוד. חן חן. תודה.